שדי! לא דחת, לא דחת, דחת של פרקיסאז'. לא חצי פרקיסאז'. מה? מה נספר? מה? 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 לא, לא, תעשי את זה. צ'צ'י, עוד רגע! עוד רגע! אני כבר צילל. מנו, פינת שאתה ארדוני נעשה כמו בין היצא לתואר את הרעי פוצ'ר. פינת, זה נעשה פענת שעבר טוב. הייתי, עברי סטאר. הייתי, תינס, תינס, תינס. תוטס, תוטס. מנו, כה עבר לי מנו. מנו פור דרלי. שעדי, נעלי, כשעמד בועלה. נסיג, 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 בתים יד לא עושה יד. פעם יד לא עושה יד. לא, לא, לא. קאברס, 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 קאברס. נעלי לסטן. דו קאשי. נעלי, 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 נעלי לסטן. קאשי, נעלי. נעלי, נעלי לסטן. קאברס קאשי. היי, קאברס, קאי. נעלי זה. מנו, מי צ'אלה. ביי, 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 Verci molto in sonnaggio.
Ապեր աշխուս քեզ մի ամորապեր, դով այդ ծեցին, մտի ծեցին, Stop, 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 stop,